המתחרים העיקריים של פוקס הם חברות גם בינלאומיות וגם מקומיות, כגון זרה, H&M, גאפ, קסטרו ועוד. התחרות בענף גורמת לירידת מחירים ולהעמקת מבצעים. אנחנו יכולים לראות כל סוף עונה, הקדמה של מבצעים והעמקה שלהם. התחרות בענף והבאת מותגים לארץ בעצם גרמה לקונסולידציה. חברות קטנות פרטיות בעצם נעלמו או יצאו מקניונים בשל דמי שכירות גבוהים שלא יכלו לעמוד בהם. והיום אנחנו רואים בעיקר רשתות אופנה גדולות ששולטות בענף.